ותחזור אליי מהר, דוקטור, אחרת אני מגיעה לך הביתה וחותכת לך את האצבעות שאתה לא תוכל לנתח יותר, כן. אני רוצה תיקון עכשיו! ביי! אמא, תרגינו באמת. איך אני ארגע? תשיג לי את הכתובת שלו. אין בעיה. מה? מה הבעיה? למה את נהיית מופתעת כל כך? אמרתי שאני אשיג את הטלפון שלו. אני לא מופתעת, זה הפרצוף החדש שלי עכשיו. אמא, זה באמת לא כל כך נורא. זה מוציא ממך... את נראית רעננה יותר, באמת. פתוחה. עכשיו, אני באמת חייבת ללכת, אמא. את לא הולכת לשום מקום, אני רוצה אותך לידי בשעתי הקשה. אמא, נו, לא קרה שום מסך, למה את מסתכלת עליי ככה, נו? אני לא מסתכלת עלייך ככה, זה הפרצוף החדש שלי, שירי. אמא, באמת, אני חייבת ללכת, רני צריך להגיע. אוי! מה, במה נזכרת? את, היא לא נזכרה, זה הפנים שלה, היא כל הזמן נראה כאילו נזכרת במשהו. לא, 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 רני קבע איתי מחר ארוחת בוקר, הוא אומר שזה מאוד מאוד חשוב. עכשיו, איך אני נפגשת איתו ככה? איזה ארוחת בוקר בראש שלך? יש לו בדיקות מחר לבוקר. אז הוא אמר שהוא יבוא אחרי זה, הוא גם הזמין את אמא שלו, הנקניקייה הזאת. רגע אחד. מה? אם יש לך משהו מפתיע להגיד, תגידי. אני לא מופתעת, זה הפנים החדשות שלי עכשיו, ניקי. היי, בנימינה. מה את מופתעת? אני תמיד פה. אני לא מופתעת, עזבי, לילה טוב. זה דווקא נראה יופי. גם את נראית יופי. מה? אני נראית אותו דבר. מופתעת? אני לא מופתעת, הניתוח לא הצליח, זה יתוקן עוד הערב. עכשיו, רני, תספר לנו לכבוד מה... פגישת הפסגה המשולשת הזאת. טוב, תקשיבי. כמו שאתן יודעות, אתן הנשים הכי חשובות בחיים שלי. והתכנסנו פה כי אני רוצה לדבר על האישה השלישית הכי חשובה בחיים שלי. רנצ'ו, אני לא מאמינה. זה מה שאני חושבת? לילי גולדה יקרה, האם תסכימי לתת לי את ידה של ביתך, שירי? מה את מופתעת? כבר איך, מתי אתה הולך להציע לה? חשבתי, כן. אני כתבתי לה והלחנתי לה שיר. רגע, יש לכם פה גיטרה? בוודאי, למה את מופתעת? חשבתי שאולי את לא תלכי ממני. אתה גאון, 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 גאון. את מופתעת? זה חדש לך שהוא גאון? אני לא חשוב.